חבר הכנסת דוד אמסלם, אתה מקורב לישראל ביתנו. אתה איש ליכוד כמובן, אבל אתה מכיר את כל המעורבים בפרשה הזאת, לא? אני לא מכיר את כל המעורבים, את רובם, אני לא מכיר. לא, ישראל יהושע, נדמה לי, יש שם כמה... ישראל יהושע, כן, אני מכיר אותו, חבר שלי. כן? כן. יצא לך לדבר איתו? כן. שמעת את הגרסה שלו? לא, אני לא מתערב בזה, אני גם לא נכנס לזה. בסך הכל, זה עצוב לי. שבאמת גם באנשי ציבור וכולי אנחנו עוסקים דווקא בנושאים האלה. אבל אתה, כיוון שהיית בעל תפקיד בעיריית ירושלים הרבה מאוד שנים, ואתה מכיר את המנגנון העירוני על בוריו, וחלק מהאנשים, חלקם כמובן הגיעו לכנסת, היו שרים, סגני שרים, אבל חלק הם נמצאים ברשויות המקומיות. אמר היועץ המשפטי לממשלה בראיון שהוא העניק לעיתון לשכת עורכי הדין, הוא אומר שם שהוא ידע שיש שחיתות, אבל לא האמין עד כמה עמוקה השחיתות כשהוא נכנס לתפקיד. ואני שואלת, למה זה קורה? למה אנשי ציבור נופלים פעם אחר פעם? אני לא יודע. האמת היא שאני עבדתי בעיריית ירושלים 20 שנה. את לופליאנסקי, אתה מכיר את אהוד אולמרט, אתה מכיר את... שאלת אותי. אני מכיר, דרך אגב, את רוב אלה שאני מכיר, את לא מכירה אותם, והם לא היו אף פעם במשטרה, זה בסדר. ואני תמיד, שהיו אומרים לי, תשמע, דודי, יש בעיריית ירושלים כאלה שהם נותנים שוחד הזה, אמרתי להם, חבר'ה, למה לי אף אחד אף פעם לא הציע? לא שלקחתי, אף אחד אפילו לא דיבר איתי. לא הציעו לך. אז לכן אני אומר... הרגשת מקופח. לכן אני אומר, בגדול, רוב אנשי הציבור האמינו לי. אני פקיד, הרבה מאוד שנים. רוב הפקידים הם אנשים טובים, ישרים, הגונים. אז אם יש אחוז מאוד קטן, פרומיל האחוז, אני לא יודע אפילו, לדעתי אפילו פחות מזה, אז בגלל זה הוא מגיע ופותח חדשות. לא כל יום, יש מאות אלפים של עובדים במערכות האלה. כן. לא שומעים עליהם, אנשים טובים. לי עצוב באמת, באמת, לא קשור עכשיו לאיזה מפלגה, שבאנשי ציבור אנחנו עוסקים דווקא בנושאים האלה, ולא בנושאים אחרים. כי זה קיים, כלומר... עצוב לי, נכון. כן. מה את אומרת על הפרשה הזאת? אני אומרת ששחיתות זו שחיתות זו שחיתות, וזה באמת לא מפתיע שאנחנו כמעט באותו שבוע מתבשרים גם על פרשת בלד, שגם שם יש חשדות מאוד כבדים בעניין השחיתות, וגם עכשיו התפתחות נוספת בפרשת ישראל ביתנו, שזה בעצם מראה שלצערנו התופעה הזאת היא פגעה בחברה הישראלית בצורה עמוקה מאוד. בשני המקרים אגב נטען... כן. שרודפים אותם. כלומר, גם ישראל ביתנו, כן, ליברמן כן, טען כן. שרודפים אותו. כולם תמיד רודפים את כולם. וגם בעלה טוענים את אותה טענה. אני גם אזכיר שגם דרי בזמנו אמר את זה, זה לא עזר הרבה, ואני אומרת שאנחנו צריכים להיאבק בזה. לשם כך, אני הקמתי בכנסת את שדולה למאבק בשחיתות והלבנת הון, ואני מבצרה בכל אזרחי מדינת ישראל, וכמובן בחברי הכנסת, חבריי, להצטרף, כי זה החיים שלנו. אנחנו לא יכולים להרשות, אפילו שיהיה רבב של שחיתות במערכות שלנו, כי הדג מסריח מהראש. כן, ועדיין... אוקיי. ועדיין צריך לומר שההחלטה אם להעמיד לדין, להגיש כתב אישום, היא בחפוף לשימוע. אמת. כך שעוד יכולים, דברים יכולים להשתנות. אין ספק. למרות שעל פי באמת המכתב שהוא עבר אלינו, קשה באמת לראות כיצד השימוע הזה ישנה. הרי מדובר פה... מכתב של היועץ המשפטי לממשלה. כן, בדיוק. מדובר הרי בחקירה של כמעט שנתיים, גלויה, ולפני כן התחילה שוב כאן. אז באמת, סביר להניח שיהיה קשה באמת שהשימוע הזה ישנה משהו. ככל הנראה ילכו להעמדה לדין. אנחנו רק נביא את תגובת ישראל ביתנו. כמתחייב, אנחנו מקווים ומאמינים שיתברר שההאשמות אינן נכונות. אז בעניין שאלתך, האם השימוע, הם מקווים שאולי באמת השימוע הזה יעשה שינוי. וגם ניתן קרדיט לרביב דרוקר. באמת, ב-2011... נכון, שכבר אז הוא חשף את אותו סיפור של סטס מיסז'ניקו ועבר את הכספים שלו כדין לפסטיבל הסטודנטים באילת, וזה ישב על שולחנו של ויינשטיין, היועץ המשפטי לממשלה הקודם. נכון, ורק ב-2014 הוא החליט לפתוח באמת את החקירה הזאת. יכול להיות שאם היו עושים את זה לפני כן, חלק מהשחיתויות, כי כפי שאנחנו מבינים, ממש ברגע שהחקירה הפכה להיות גלויה, אז הפסיקו חלק מהשחיתויות, יכול להיות שהן יכולות פשוט להיגמר לפני כן. טוב, נדבר עכשיו ככה בקצרה על הפגישות של ראש הממשלה, מעבר חד. כן, מעבר חד לגמרי. פגישותיו של ראש הממשלה עם שני המועמדים לנשיאות בארצות הברית, צריך לומר, הלילה, העימות הראשון, נכון, העימות הראשון. בלונג איילנד. של הילרי קלינטון מול דונלד טראמפ, ונתניהו זכה בזמן, לא יודעת להגיד... אני לא יודע אם הוא זכה או שהוא זיכה את המועמדים בזמנו, כי תראי, זה חשוב מאוד למועמדים להיפגש עם ראש ממשלת ישראל, זה ברור לנו למה. הקול היהודי הוא עדיין, למרות גודלם היחסי של היהודים בארצות הברית, הוא משמעותי, ולכן פגישה עם ראש הממשלה היא פגישה חשובה. נמתחה איזושהי ביקורת שראש מדינה לא צריך ללכת לפגוש שני מועמדים, שכרגע לא נוסעים בשום משרה בחירה, הוא הלך אליהם, אל בתי המלון שלהם. נתניהו אמר שהוא מעריך את הזמן שלהם לקראת העימות, ולכן הוא הגיע אליהם.
ערך פגישה ראשונה עם המועמד דונלד טראמפ, שעה ו-20 יצאו התמונות האלה שאנחנו רואים בדירתו טובת הטעם של דונלד טראמפ במגדלי טראמפ במנהטן. שם טראמפ אמר כמה דברים חשובים, אפשר לומר, יישר קו עם נתניהו ועם מדיניות הממשלה הנוכחית. הוא מדבר על כך שהשלום יוכל להגיע רק כשהפלסטינים יניחו את נשקם ויכירו בישראל כמדינה יהודית, שזה באמת אחד המסרים העיקריים שנתניהו אומר כל הזמן. לא משלמים מיסים על מילים, כן. זה נכון, בסדר גמור. ואם כבר אמרת את זה, אז אחת ההבטחות שהן הבטחות אולי כוללניות לכל מועמד לנשיאות ארצות הברית ב-20 השנים האחרונות לפחות, ירושלים היא בירתה הנצחית של העם היהודי, ואנחנו נעביר את השגרירות האמריקני ברגע שבחר, אעביר את ההחלטה בקונגרס והשגרירות עבור ירושלים. יש קרקע מיועדת לשגרירות הזאת. אני זוכרת שקנו אותה באזור תלפיות שם. יש את זה אות ומצבה, אני חושבת, לכל ההבטחות הקודמות של כל המועמדים לפני שהם נבחרו לתפקיד הנשיא, ובסדר. קודם כל, האמריקאים בנו קונסוליה פה חדשה לפני כשש שנים, מי שמכיר, באזור, בדרום העיר, באזור רמת חחל שם, ובאמת בזה הם חזקו גם את הסיפור הירושלמי. אבל לגופו של עניין, אני רוצה להגיד משהו לגבי הפגישה, תראו. טוענים נגד נתניהו שבעצם מדינת ישראל בתקופתו מבודדת וכו' וכו'. כל מה שהוא עושה לא טוב. בא, נשיא ארצות הברית פוגש אותו. שני המועמדים רוצים לפגוש אותו. גם זה לא טוב. אז מה טוב? לא הבנתי. מי אמר שזה לא טוב? לא, הייתה טענה שהוא מתערב לכאורה בפוליטיקה. מה הוא מתערב? הרי אם הוא היה רק מפגש עם מועמד אחד, הייתי מביא את הטענה. לא שהייתי מקבל, הייתי מבין. הרי הם ביקשו שהוא יבוא ויפגוש אותם. אני מניח שזה כבוד גדול גם לראש ממשלת ישראל לפגוש את אחד המועמדים שבסופו של דבר אחד מהם יהיה נשיא ארצות הברית. אני חושב שזה אינטרס ישראלי, זה מחזק את מדינת ישראל. ככה שהגעתי למסקנה שזה לא משנה מה יעשה נתניהו, תמיד זה לא טוב. השמאל טוען, זה לא טוב. צודק, חבר הכנסת אמסלם? הרי הייתם מבקרים אותו כך והייתם מבקרים אותו אחרת. בואו נדבר על לגופו של עניין, כן? זה שנתניהו פוגש את נשיא ארצות הברית זה מובן מאליו. ואילו חס וחלילה היו כל כך עכשיו היחסים גרועים שהוא לא היה פוגש אותו, אובמה, כן? היה מסרב לפגוש אותה, היינו אומרים בואי ואבוי. עוד סיבה להתפטר וללכת הביתה, כן? אז כן, הם נפגשו, היחסים עדיין לא תקינים, ועדיין יש פגיעה רבה ביחסים שלנו עם ארצות הברית. ובכל העניין הזה של הגיונות ובייפרטיזן, כן? תמיכה בייפרטיזנית בשתי המפלגות במדינת ישראל. עכשיו, מה הוא עושה עכשיו? קודם כל, נתניהו יוזם את הפגישות עם הזה, הם לא הזמינו אותו. אם היו רוצים להזמין, היו יכולים להזמין אותו הרבה פעמים בלך הקמפיין. יצר קשר עם אנשים שלא דיברו עם אנשים שלהם, והוא יזם את הפגישות האלה, הוא הזמין את עצמו. עכשיו, למה? כן? הילרי קלינטון, שהיא באמת אישה שמילאה הרבה תפקידים חשובים, ולא צריכה באמת את האישרור הזה של נתניהו, שהיא פיגורה רצינית בשדה בינלאומי. כולם מכירים אותה. אז היא לא צריכה את הגושפנקה הזאת. אבל דונלד טראמפ, בן אדם שעד ממש לא מזמן צחקו עליו ואמרו, "זה לא יכול להיות בכלל שזה מועמד של המפלגה הרפובליקאית." אז הוא חייב את הגושפנקה כזאת של ביבי, בוודאי. זה מעצים אותו בפני... הוא כבר קיבל גושפנקה מהמפלגה הרפובליקנית בארצות הברית. ששם, אם את זוכרת, ג'ורג' בוש ג'וניור אמר שהוא מצביע להילרי. לא חשוב, לא חשוב. גם סיניר, אני חושב. הוא באמת צריך את האישור. הוא צריך את האישור הזה, בהחלט. ויש הרבה מאוד... את החותמת הכשרות של ראש ממשלת ישראל. כן, זה בהחלט מעצים אותו במיוחד בפני אותו הקהל שהוא שואף להראות להם שהוא יותר נקי, הוא יותר טהור מאפיפיור, והוא יכול ללכת רחוק מאוד בכל ההבטחות האלה של מה הוא ייתן לישראלים. אבל איזה נזק זה הסב לישראל? כלומר, המפגשים האלה... זה נתפס על ידי אנשים רבים בארצות הברית, כי התערבות בוטה, ואני עכשיו לא אומרת את דעתי, זה אנשים ששוחחתי עמם. אבל אם הוא נפגש גם עם הילרי וגם עם טראמפ, אז איפה ההתערבות הבוטה? ההתערבות הבוטה היא בכך שקודם הוא יזם את הפגישות האלה, זה א', והוא מחזק בבירור את אחד המועמדים שהוא זקוק לגושפנקה הבינלאומית, שהוא באמת יכול להיות שחקן, שהוא יכול להיות מקובל, שהוא יודע איפה זה אלפו. את זוכרת, כן, איך מעמד אחד נפל שם שלא יודע בכלל איפה העיר הזאת נמצאת. טוב, אז חבר הכנסת אמסלם... אני הפסקתי להאזין לנתניהו, אין לי מושג אם הוא יזם או לא יזם. אין לי מושג מאיפה... יש איזשהו סיפור לגבי איוב קרא. סניה כנראה יודעת בדיוק מה נתניהו, מה יוזם ומה לא יוזם. נוצרה פגישה, אין לי מושג איך נוצרה, וזה גם לא חשוב. תבדוק. זה גם לא חשוב. למה זה לא חשוב? אולי זה כן... אבל מה שהיא אומרת, למרות שלכאורה... מה זה חשוב, מי הרים את הטלפון? אני אגיד לך למה. תראי לאן זה מגיע. לא, אבל אני אגיד לך מה היא אומרת. עכשיו הבעיה שלה זה מי הרים את הטלפון. רגע, כאשר עם ארדואן לא דיברו 8 שנים, זה כן היה חשוב? היא אומרת לך את הדבר הבא. לכאורה יש סימטריה, נתניהו נפגש גם איתה וגם
גם איתו. נכון. גם עם הילרי וגם עם טראמפ. אבל השאלה מה כל אחד מהשניים האלה, למה כל אחד מהשניים האלה זקוק? ומה שאומרת לך קסניה, לא היא אומרת לך, הילרי קלינטון לא צריכה את הגושפנקה של נתניהו. אבל לטראמפ מאוד חשוב לפגוש אותו, משום שזה משרת אצלו כל, מטרות אנחנו אחרות. אנחנו לא באים מהזווית של המועמד. תראי, ראש ממשלת ישראל נמצא בארצות הברית. אנחנו נמצאים בעיצומה של מערכת בחירות. שני המועמדים רוצים לפגוש אותו. זה לא חשוב כרגע מי יזם את הפגישה. לדעתי זה האינטרס שלהם. אבל לא חשוב, גם אם נתניהו זה דפגישה. זה אינטרס ישראלי. עכשיו, הוא למה? בא, בגלל שאני חושב ש... הרי מילה אחד מהם יבחר. נו, אז שיבחר, אז היא פגשת. לא רק שנייה, אז הרי בסופו של דבר יש פה איזושהי סימטריה. אתה לא, יש פה איזשהו משהו מאוזן. אז אתה בא למועמד, כן. אתה מאחל לו בהצלחה וכולי, אפילו משהו בנימוס. עכשיו, הרי דונלד טראמפ, אני לא עוקב כל כך אחרי, אבל בוודאי לא מדובר באיזשהו מועמד זניח שמקבל 3%. יש הסתברות לא רע שהוא גם הוא יהיה הנשיא. עכשיו, אנחנו צריכים לתת לו גושפנקה מול כמעט חצי מהאמריקאים? אז מי? זה לא איזה מישהו, איזה זניח שבא מאיזה קצה. אז לכן אני אומר, בא ראש ממשלת ישראל לשם, אני חושב שזה מין הנימוס. עכשיו היא באה ומביאה את הנושא האישי שלה לגבי העדפות האישיות שלה. אני בכלל בעמדה שיש לך מערכת בחירות, זה כמו שאם מחר הנשיא האמריקאי מגיע לכאן ורוצה לפגוש את שני המועמדים על הנושא הלאה. אני חושב באמת, התמונות האלה, רק כדי לסכם, באמת יש פה לחיצות ידיים, זה יד לוחצת יד במקרה הזה, כי גם לא מועמדים זה טוב להיפגש עם נתניהו, כפי שאמרנו, וגם לנתניהו להתאפס כמישהו שהוא נמצא בשתי המחנות, זה גם טוב, וזה היה אך טבעי שיפגש עם שניהם. נכון, השאלה זה משרת בסופו של דבר, אלה הרגשות במחנה דמוקרטי חדים. ומה שאומר חבר כנסת זה כן, ומה שאומר את חבר הכנסת, שהוא בא מאפריקה, נפגש עם מנהיגים אפריקאים, אמרו שזה בדיחה. תראי, אני הגעתי למסקנה שהשמאל באמת, מי שלא אוהב את נתניהו, לא משנה מה הוא יעשה. גם אם הוא מחר יביא צ'ק לכל אזרחי מדינת ישראל, מיליון דולר, יגידו לו זה לא בסדר. ימצאו את הסיבה למה. אתה לא מאיפה יודעים. לכן אני אומר, בוא תבדקו עניינית. הרי בסופו של דבר, כמו שאמרתי, אתה בא מאחל אפילו הצלחה לכל המועמדים. מה קרה? מה קרה? אז אני רוצה לשאול אותך ככה עוד נקודה אחת. אם הילרי קלינטון אומרת שהיא תתנגד לכל החלטה נגד ישראל, מועצת הביטחון שלו, ותטיל... החלטה חד צדדית. כן, ואתו. זה לא סוג של הבטחה שביום מן הימים אולי נצטרך לפרוע? את זוכרת שאת אותו הדבר אמרו על אובמה, וחששו שבמהלך שנתיים לפחות, או אולי אפילו שלוש, חששו שדווקא הוא ילך על ההחלטה החד צדדית, ולא יפעיל את הזכות הווטו. זה נראה שזה רחוק מאוד מכך, וגם עכשיו הפתעת הנובמבר שכולם מדברים עליה, לא לפי הדברים של אובמה כפי שהוא מתבטא עד עכשיו. אז הילרי, שלדעתי, בעיניי, ממה שאני מבינה בפוליטיקה האמריקאית, היא הולכת ככה קצת לרחך את הקו הזה של אובמה. היא לא צריכה אויבים. היא גם יודעת איך לעבוד עם ביבי, היא מכירה אותו משנים קודמות. אז אני חושבת שדווקא הייתה הרבה ביקורת בעיתונים הפלסטינים, למשל, על הדברים שלה. הם דווקא כן לוקחים את זה ברצינות. והם גם קוראים את המפה. לא, אבל אולי בסוף זה משרת את ישראל. כלומר, עזבי אם ישראל מתערבת או לא מתערבת בסוף. אני בעיניי שום דבר שהוא חד צדדי הוא לא טוב. שום דבר שהוא חד צדדי לא טוב. אלה משרתות את האינטרס הישראלי, וכנראה שכן. היא אמרה את אותם הדברים, היא כבר אמרה אותם בכמה כנסים, שאני האחרונה שתפגע בישראל, וממש, אנחנו לא שמענו שום דבר חדש. רק לסכם שכוחן של ההבטחות האלה טובות לזמנן, ואחרי שנבחרים, למערכת הבחירות, ואחרי מערכת הבחירות זה כבר יכול להיות לגבי השגרירות שכבר אמרנו, אין נשיא שלא הבטיח. אבל בואו נסכם שתמיד זה טוב לשמוע את זה. כן, זה נעים לשמוע. זה נעים. טוב, בואו נדבר על עוד עניין אחד, מה שנקרא בשולי. תלוי למי את אומרת שזה שולי, יש אנשים שזה מרכזי. אני חשבתי שהקרב בין ברק לבין נתניהו... אהוד ברק, לא ברק אובמה. נכון. הסיבוב האחרון היה, ויקח עוד קצת זמן עד שנעלה לסיבוב מוזר, זה לא נגמר. זה לא נגמר, ויש תגובה רודפת תגובה. ראש הממשלה התראיין לרשתות הטלוויזיה, והתראיין גם לתחנות הרדיו, ובאמת בשיחה עם גלי... הוא היה לנסוע עד ניו יורק בשביל להתראיין לעיתונאים ישראלים. כן, אבל עם העיתונאים שנמצאים רק שם. בסדר, אבל מתראיין, התראיין איתם. אמר דברים לגבי אהוד ברק, שמישהו באופן הזוי תולה שלטים רוץ אהוד רוץ, צריך אולי לחקור את זה, וכאמור, תגובת אהוד ברק לא איחרה לא עליו. לא רק זה, הוא בכלל דיבר הוא על... בכלל דיבר על יכולותיו כראש ממשלה, אני לא רוצה להרוס את כל הסינק, אני רוצה שנשמע את אהוד ברק אומר את זה בקולו, ואם יש דברים שם חסרים, אנחנו נשלים. ראש הממשלה המוצלח ביותר שהיה לנו, שנושלח אחרי קצת יותר משנה על ידי, לא רק על ידי הציבור, אלא גם על ידי... מצביעיו שלו, מוטב שלו יטיף עטפות לגבי ניהול המדינה. לגבי הצלחת ראשי ממשלה, העניין יישפט על ידי היסטוריונים, לא על ידי בעלי עניין כנתניהו, גם לא על ידי פרשנים או טוקבקיסטים. אני אינני חושש מפסד דינה של ההיסטוריה,
כרבין בשעתו, גם אנוכי לא ראיתי בישיבה בכיסא ראש הממשלה שום דבר מעבר ליכולת לשנות את המציאות במעשים ולא בנאומים, גם אם המחיר יהיה קיצור כהונתי. חייבים להעריך את ההומור של העורכת שלנו, שבעצם שמו את התמונות של אהוד ברק ונתניהו ביחד, כי באמת האנשים האלה שירתו אחד לצד השני, ועדיין ההתקפות האלה, שוב פעם, אנחנו עדיין לא יודעים, אהוד ברק עדיין לא אמר לאן מועדות פניו, האם זו התקפה לשם ההתקפה, או התקפה לשם הגעה לחס ראש הממשלה. חברת הכנסת סבטלובה, המחנה הציוני, לא מפלגת העבודה, צריך לומר, ובכל זאת, מה את יודעת על... על חתירתו של אהוד ברק חזרה לפוליטיקה הישראלית. יש לי מספיק עבודה, אני פרלמנטרית חדשה, פעם ראשונה בכנסת, ויש לי מספיק עבודה. אבל כשאתה באופוזיציה ואת רואה את חולשתו של יצחק הרצוג כיושב ראש האופוזיציה. אז זה אומר שאנחנו צריכים לעבוד יותר קשה, אנחנו צריכים יותר לחידות. אני אומרת שאנחנו גם צריכים מועמדים, אם יהיו וינהרו ויבואו אלינו, אני אשמח מאוד. ינהרו, כן. אני אומרת שזה יהיה מצוין. אבל ציפי לבני, יושבת ראש התנועה, שנמצאת בהנהגה המשותפת של המחנה הציוני, נפגשה עם אהוד ברק, שמעת ממנה מהן התוכניות? ואסור להיפגש עם אהוד ברק? לא, לא, חס וחלילה, הוא עדיין... קודם כל הם היו בפורום שהם בדרך כלל מגיעים לשם, לא, לא, הייתה ביניהם פגישה אישית. נפגשו וזה, ואני חושבת שזה דבר חשוב. האם שמעת ממנה? אנחנו עובדים, אנחנו בתקופה מאוד מאוד לא קלה, גם מבחינה בינלאומית, לא הכל ורוד כמו שמצייר ראש הממשלה שלנו, ואני חושבת שטוב שאנשים נפגשים, מעבירים את הדעות שלהם. היית רוצה שהוא יתמודד? אני לא יודעת, ציפי לבני אולם לא עבדתי לצד אהוד ברק. ציפי לבני מדברת על פריימריז פתוחים, על משהו רחב יותר שיגיע. אני גם תומכת ברעיון הזה מאוד, של גוש גדול. אני חושבת שלא תהיה לנו ברירה גם בפני הבחירות הבאות, אלא אם נתחד ובאמת נלך כגוש רציני, ואם יבואו כמה שיותר מועמדים רציניים, וישימו באמת את כל יוקרתם על המשקל הזה, ויגידו, אנחנו מוכנים שהציבור יקבע מי יהיה. אז באמת, העולם סלם. אהוד ברק, היית רוצה לראות אותו ראש הממשלה, מתמודד לראש הממשלה. אנחנו בכלל לא שם, אני, את יודעת, יש לנו יושבי ראש של המחנה הציוני, זה יצחק הרצוג וזה ציפי לבני. בתנועה אין בחירות, זה לא שיש, זה לא מפלגה. אז אני אומרת שאם אנחנו נלך עם המהלך הזה שעכשיו ציפי לבני מדברת עליו, זה מהלך שמעורר הרבה מאוד עניין בציבור, ומזה אפשר להסיק רק דבר אחד, הציבור הוא זה שהחליט. לא אני כקסניה סבטלובה, לא, ולא אחד אחר. לא, השאלה אם היית רוצה לראות את אהוד ברק מתמודד על הנהגת הגוש הזה. אני חושבת שאנחנו עוד בשלבים מאוד מקדמים של יצירת הגוש, ובאמת כרגע זה לא בכלל הרגע המתאים לדון באופציה אחת או אחרת. טוב, מה, נתניהו לא מתאפק? כל הזמן צריך לחזור ולהתקוטט עם אהוד ברק? תראה, אני דווקא רוצה להתייחס לאהוד ברק. תראה, א', אני רואה את זה כבדיחה כמעט. אז בן אדם חושב שכל פעם שאין לו סידור עבודה בא לכנסת, רוצה להתמודד פה. נראה לך שזה הסיפור של אהוד ברק, שאין לו סידור עבודה? כן. מה, חסר לו כסף? הוא צריך למצוא עבודה? דרך אגב, בין לעשות כמה מיליונים מדי פעם, כל פעם, כן, שגם את זה צריך לבדוק איך ולמה. אז הוא בא משתעשע ברעיונות. מדינת ישראל צריכה לנהל קצת יותר רציני, אז הוא, העסק הוא יותר רציני. עכשיו, הרי הוא זחל, פירק את מפלגת העבודה, זחל עם כמה, עשה משהו לא מוסרי, פירק אותה משל תפקיד. לאן הוא זחל אבל? זחל לממשלה של נתניהו, okay. התחנן להיות שר הביטחון, שיבח את נתניהו מבוקר עד לילה, והיום מדבר לה לא מתבייש, הבן אדם הזה באמת חצוף, בן אדם באמת ש... אני לא יודע אם בכלל הוא נמצא, כמה ימים הוא נמצא בארץ במהלך השנה בכלל, הוא רוצה באמת, אתה יודע, זה אפילו מעליב אותי כאזרח ישראלי. רגע, הדברים שנתניהו אומר על ברק הם בסדר? כלומר, שהוא אומר שהוא היה כושל, כשהוא היה... אני אומר כזה דבר, תקשיב, אני אומר כזה דבר, אני לא מתייחס למה שנתניהו אומר, יכול להיות שנתניהו נעלב ממה שהוא אמר לו עליו. אני חושב שאהוד ברק ברמה העקרונית, גם כראש ממשלה, גם בנסיגה מלבנון, אחד הכישלונות הכי גדולים שהיו ברמה עובדתית, אבל שים את זה בצד שנייה. אני אומר, שמע, מה אתה חושב, אנחנו יו-יו, הלכת, חזרת, הלכת, חזרת, עשית איזה 200 מיליון דולר בדרך, מה זה הדבר הזה? תזכיחה ראש הממשלה, נתניהו ב-99, נכון, חזר בלב. אמרתי, הישגים צנועים מדברים על אנשים שכל כך הרבה תרמו למדינה שלנו, אפשר להתווכח על דמותו של אהוד ברק, אבל עם אנשים שמעט הישגים מדברים על בכל זאת דמויות מקודנות במדינת ישראל. ביוגרפיה דומה, חייבים לומר את האמת. לא, יש הבדל כמה פעמים אתה חוזר והולך. יש הבדל. אז הוא הלך חזר, פירק בדרך כמה מפלגות. שמע, עזוב, כל זה משהו תפקיד אישי שלו. מחר תנו שר הביטחון, הכל בסדר, נתניהו גדול. מחר תוריד אותו, נתניהו לא יודע לנהל, לא יודע לקבל החלטות. אז הבן אדם הזוי, בדיחה.
עד כדי כך? באמת? כך אתה אומר על אהוד ברק? מה זה ככה? אתה מדבר על האדמור? דווקא מאוד תמוה שזה בא ממפלגה ששמה... מגור, על מי אני מדבר? לפחות חצי, כולל נתניהו עצמו, הצביעו על התנתקות, אז אמרו התנתקות טובה. זה רק הוא עצמו, תמיד הוא שם את עצמו בפרנט. אם כבר הזיגזגים הזה, באמת. אהוד ברק זה הבן אדם. מה ש... זה הוא המרכז העניין. ואצל נתניהו? וסביבו הכל מתנהל. האינטרס האישי שלו זה מרכז העניין. הרי איך הוא תוקף את נתניהו כשהוא חבר אליו כשר הביטחון וכמעט משך אותו לכל הדרך, כמעט לכל התהליך שהוא. נתניהו מדבר על אהוד ברק שגייס אותו. איך אתה היית מדבר על אהוד ברק כמו היה בא עכשיו? אני אסביר. מי שבא לכאן, הרי ראש הממשלה לא קם בבוקר והתחיל להקנית את אהוד ברק. אהוד ברק פתאום צץ לו מאיזשהו מקום. ראיתי אותו, פתאום צץ לאיזשהו רעיון. לא זיהיתי אותו בגלל הזקן בהתחלה, אבל אחרי זה התחלתי לפי המפלגה היא יותר מברק, ואני מסכים איתו. אם ביבי לא היה כל כך חרד מההישרדות שלכם, הוא לא היה שם את אביגדור ליברמן, שנו נפשו, ועם כל הדברים שהם נאמרו אחד על השני, אתה תראה איך לחצו ידיים, וזה טוב. אז אתה יודע, זה פוליטיקה, קשור לפוליטיקה. מה זה קשור? פוליטיקה, זה נכון. זאת מאוד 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 מדהיג את ביבי, שמישהו עם היסטוריה טוב. והייתה צריכה את טבעי, תאמיני לי, הייתה מביאה אותו מהבית. ותוקף אותו, והוא מגיב בנצינג פפלוי פפלוי ממש. זה רק חרדה. אתם רוצים לדבר גם על השינויים בצהל, או שזה... באיזה מובן? לא יודעת, יש כל מיני שינויים, נשים וגברים וההחלטות חדשות של הרמטכ"ל, זה לא... אם תאתגרי אותנו עם שאלה ספציפית בעניין הזה, אוקיי, אז האמת היא שזה היה נושא מלכתחילה שרצינו לדבר עליו, אז אנחנו ככה ממש בשורה אחת, יש החלטות חדשות. אז עוד פעם מדירים את הנשים, במקום נשים דיברנו על אהוד ברק ובנימין נתניהו, אני לא מוכנה לזה. את לא מוכנה שיהיה, לא. אז אולי ציפי לבני. לא, לא, אבל הולכים, הולכים כנראה. יש הרבה דברים שהם לא משתנים, לא רק בצהל, בחברה שלנו בכלל. אז זהו. תסתכלו על מה קרה עכשיו בתל אביב, כן? בא איזשהו תורם, אמר, אני מוכן לשים כסף, רק שלא יהיו נשים. מי יכול בכלל לשאר לדעתו שהיה קורה לפני 10 שנים, לפני 20 שנה? אבל ביטלו את האירוע הזה בגלל שהם בו. ביטלו את האירוע בלחץ ציבורי, נכון, כן. אירוע שהיה צריך להיות לקראת יום הכיפורים, רק גברים שומצו לשיר. הבעלים של אותה רשת שמוכרת בגדי ים זהירים ביותר, פתאום דווקא נזכר במידות טהורות ובצניעות, זה באמת מעלה גיחוך. מידות טהורות תמיד מאוד בקטן כנראה, זה מה שמוכר. אבל בכל זאת, אני רוצה ככה ממש בשורה אחת על העניין הזה, החלטה של הרמטכ"ל עם פקודות חדשות שנוגעות להפרדה בין חיילים לחיילות. אני אומרת שיצרו יחידות לחרדים, במיוחד כמו שחר ועוד היחידות, ייצרו אותם כדי לאפשר גם להתגייס לאנשים שהם מאמינים באורח חיים מסוים, ובגלל זה יש את היחידות האלה. עכשיו זה שעכשיו פתאום מפעילים את כל אמות המידה האלה גם על צה"ל כולו, ולא סומכים על החיילים והחיילות שלנו, ואני לא מבינה... מצד שני, לא מאפשרים לחיילים לצאת, לא יאפשרו לחיילים לצאת כשיש שירת נשים, אלא אם כן לא יאפשרו לנשים לשיר, אז הם לא יצטרכו לצאת. אני חושבת שבאמת זה צעד ראשון שהוא מאוד מדאיג אותי, וזה באמת, עוד פעם, אני רואה את זה צה"ל כחלק מהחברה שלנו. האמת היא שאני לא מכיר את ההחלטה עדיין, באמת לא התעמקתי בה, אבל בעיקרון את צהל אנחנו מכירים, כולנו שירתנו בצהל, לא צריך לשנות את צהל, אבל אם יש מסגרות, ככלל, אם אנחנו רוצים לגייס את החרדים לצהל, ויש מסגרות חרדיות, בוודאי שצריך להתאים להם את המסגרת ההיא, אבל אני חושב שצהל ככלל צריך שיהיה כמו שהוא היה.
טוב. מי מכם יראה את האימות הערב? אתה תראה? לא. לא? לא תקום ב-4 לפנות בוקר לראות את האימות? לא, גם אם זה ב-8. ב-4 אחר הצהריים, לא יתורם. אותי מעניין יותר, תאמיני לי, אמיתי, אותי מעניין יותר מה שאמרתי קודם, המפחמות, הנכים בארץ, יותר מעניין אותי מה שקורה באמריקה. חבר הכנסת דוד אמסלם, תודה רבה לך. אתה קומים? קודם כל, אני גם לפעמים לא ישנה בשעות האלה, אני עדיין עובדת, אז זה גם אפשרות. אני מאוד מקווה שאני כן אראה את זה, אני חושבת שזה שואו הכי טוב בעיר, ובאמת מדובר פה על גורל אומה אמריקאית, שהיא מדינה שהיא קובעת, בסופו של דבר, גם לכל העולם האחר, כן, אז גם את גורלנו קובעת. כן, צריך לומר שזה אחד משלושה, זה לא... בוודאי, כן, אבל האימות הראשון, כך אומרים, הוא באמת, הוא המכריע, אז מהבחינה הזאת... לא בהכרח, הראשון והאחרון, חייבים. אחרון, כן. הראשון והאחרון, וזה יהיה... אז נדלג על השני. בדיוק, שעה וחצי, ואומרים באמת, בדרך כלל מדברים על ה... על האימותים האלה. גם תרבות הדיבייט מאוד מעניינת אותי, ואני חושבת שאנחנו צריכים גם לתרגל אותה כאן בארץ, כדי קצת לעדן את השיח הפוליטי. אצלנו זה לא קיים. פעם עשו את זה, ונדמה לי שאחרי האימות של בנימין נתניהו... ואהוד ברק. ואהוד ברק זה היה. אבל אני רק אומר שבאמת במקרה הזה, למה ההצגה הזאת היא טובה? בגלל הפרסונות שנמצאות שם. דונלד טראמפ נמצא שם רק להביט בו שעה וחצי, מנסה להיות ממלכתי ומנסה לדבר, להגיד את הדברים שלו בצורה, את יודעת, ברורה, בלי להיכנס לדברים אישיים. זה יהיה מעניין גם ככה, ואני בספק אם זה יצליח לו. אולי שאלות איפה זה עלי פה. יניר קוזין, תודה לך. חברת הכנסת קסניה סבטלובה, תודה רבה גם לך.